כל מה שקורה בשבועות האחרונים מעלה בי איזה מין חשד כבד מאוד. בזמנו דיברו על קונספירציה בנוגע למלחמת יום כיפור. והקונספירציה הייתה שגולדה ודיין ידעו שמתוכננת התקפה מצרית, והסכימו לקבל אותה באיזה מין שתיקה כזאת, כדי שבסופו של דבר המצרים יעשו איתנו שלום, ייכנסו תחת החסות האמריקאית, חסות ההשפעה האמריקאית, ויעשו שלום עם ישראל. היום כשהשלום הזה עם מצרים הולך ומתפורר בעצם, התחושה הכבדה מאוד היא שגורמים מסוימים בישראל, מאחורי הגב של ממשלת ישראל, עשו איזשהו, קשה לי להגיד, אני לא, בטבע שלי ובאופי שלי אני לא נוטה לקונספירציות, אבל כאן הכל יותר מדי זועק שיש כאן איזה מין קונספירציה בסופו של דבר להביא עלינו את מדינת פלסטין גם בעזה, מאחורי גבה של ממשלת ישראל, מאחורי גבו של רוב הציבור שבחר בממשלה ימנית, והכל היה כשר, ואולי מישהו התבלבל, וההתקפה הייתה חריפה מדי, אלימה מדי, רצחנית מדי. אני רק רוצה לציין את זה, מאחר שאמרת דברים דרמטיים, שבעצם את נותנת קרדיט לתיאוריה שהייתה ממש בגידה מתוכננת כחלק מקנוניה פוליטית. אני תראה, מסכים? קשה לי לומר את הדברים, אני זוכרת שאת אורי מילשטיין אבל מדבר, תחליטי אם קשה לך או את אז אומרת, רגע, את אומרת. אני אומרת, רגע, אני אומרת למרות הקושי, אני זוכרת את אורי מילשטיין מדבר אחרי מלחמת יום כיפור, שנים אחרי מלחמת יום כיפור, שהייתה איזושהי קונספירציה, ואינטואטיבית אמרתי, לא, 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 לא יכול להיות. אבל יש כאן יותר מדי סימנים, יותר מדי סימנים, שמשהו לפחות תוכנן, אני לא יודעת איך להגיד את זה. אנחנו לא נדע לעולם, אם אכן הייתה קונספירציה, לא נדע לעולם, אבל ברור שמשהו רקוב ולא בממלכת דנמרק. אני חושב הפוך ממך, אם הייתה קונספירציה אנחנו בסוף נדע, כי טבען של קונספירציות אם הייתה קונספירציה בסדר גודל הזה. אני לא חושב שהייתה קונספירציה, אני לא מאמין שהייתה קונספירציה מהסוג שמור מתארת, אבל הייתה קונספירציה אחרת, שאותה הכרנו לאורך השנה האחרונה, והקונספירציה הזאת אמרה, מי ששולט במדינת ישראל זה דרג מקצועי, ביטחוני, משפטי, פקידותי, ולא הדרג הנבחר. ומשום כך הם לא ספרו את הממשלה, והם לא החשיבו את דעתה, ואם הם חשבו שיש איזה איום, והיו שאננים לגביו, הם אפילו לא טרחו לעדכן, ואת כל החוסר מקצועיות שלהם הם הביאו אל הבמה. חוסר מקצועיות וטעויות של דרג מקצועי נבלמות אך ורק על ידי הבוסים שלהם, שזה הדרג המדיני. הדרג המדיני צריך להתנהג כמו שמנהל מתנהג כלפי העובדים שלו. תראה לי שאתה כשיר, אני מעמיד אותך במבחנים, אני רוצה לראות את התוצרת, אני בוחן את הביצועים. ברגע שהם מתעלמים לחלוטין מהדרג המדיני, בגיבוי מוחלט של הדרג המשפטי, נקרא לזה, של כל האומה בתוך אומה שהיא הדרג המשפטי, אנחנו מקבלים את מה שקרה. אני חושב שהקונספירציה הייתה הכחשת הדמוקרטיה במדינת ישראל והפיכתה לסוג של יוריסטוקרטיה משפטית פקידותית, אבל לא לגבי ההפתעה של השבעה באוקטובר. שם קשה, אני לא יכול ולא אאמין בזה, אלא מול, אני לא יודע מה, עדויות כל כך חזקות שאין לדעתי שום סיכוי שתהיינה. אז רן, תראו, זה בסדר, רגע, שנייה, רן, זה בסדר. אני אומרת את הדברים וגם כן לא מאמינה להם. אבל יש דברים, עד היום אנחנו לא יודעים מי עמד מאחורי רצח קנדי, עד היום אנחנו לא יודעים הרבה מאוד דברים שנראים מקריים, והם לא מקריים, הם מתוכננים, מישהו תכנן. אז להגיד שרק בגלל שזה נשמע דמיוני, קונספירטיבי, מפלצתי, אז זה בלתי אפשרי, אני כבר לא אומרת על שום דבר. כן. לטובת מאזיננו, כי אנחנו פה בשביל דברים כאלה, על דברים כאלה לא בדיוק מדברים במדיה, אז רק שנהיה ברורים אנליטית, מפני שיש פה שני סוגים של דברים. מה שהתייחסנו אליו כתיאוריית קונספירציה, הוא הרעיון שמסתובב ברשתות, שמתוך המערכת הזאת היו מי ששיתפו פעולה עם חמאס, אפשרו את הפיגוע שהם חשבו שיהיה קטן, כי הם חשבו שזה יפיל את הממשלה, כי בעיניהם האויב זה נתניהו, לא סינואר, אז עשו, אם לא שת"פ ישיר, אז אפשרו את זה, וזה פשוט יצא משליטה. התיאוריה הזאת בעייתה,
המרכזית היא שהאנשים שהיו בפוזיציה לעשות דברים כאלה זה אנשים שעליהם תחול האחריות ולא יוכלו בסוף להתחמק ממנה. ולכן יש משהו בתיאוריה הזאת שנראה מופרך. לעומת זאת, מה שרן מדבר עליו, ולפעמים מבלבלים עם תיאוריית הקונספירציה הזאת, הוא שהיה, הרי ברור שהיה כאן פוטש. החלק מהאנשים האלה התחילו לדבר על פוטש, אנשים לא שמו לב. יניב רוזנאי קידם בזמן המהפכה המשפטית, קידם מחבר של ספר שטען שמדי פעם צריך, יש נסיבות שבהן הצבא צריך לעשות פוש כדי להציל את הדמוקרטיה. זאת אומרת, היה מאמר בהארץ על הדבר הזה, שכותרתו באנגלית הייתה בישראל יש עכשיו הפיכה צבאית וזה טוב. זאת אומרת, היה פה דבר מודע, שלפחות אצל חלק מהאנשים, ומה שרן מצביע עליו שהוא קריטי, זה המרידה של הדרג הביצועי בדרג הנבחר פשוט נמשכה אל תוך 6 באוקטובר, והעיתונות פה שיתפה פעולה. אנחנו עכשיו יודעים שלפתע נדלקו הסימים בלילה לפני האירוע הזה, ואף אחד לא חשב להעיר את שר הביטחון וראש הממשלה.